אז שלום יוטיוב, כאן לידור, PC, והיום, כן, היום זה לא פרק, לא סרטון, זה הערוץ החדש שלי, כן, ככה, אני אוהב לקרוא לו לידור PC, כי זה שם של הערוץ, ככה, אני עושה בערוץ שלי על כל מיני סדרות, על משחקים, קונטר, מיינקראפט, קומבט, ארמס, הכל. מיינקראפט, סורף, GTA, סאם, איביו, הכל, מה אתם רוצים. יש גם סדרת מודים על מיינקראפט. אני בונה עיר שתיפתח לקהל בקרוב, 162, 164, צריך גרסה חדשה שלא יודע. סקאי בדיסקריפשן. טוב, אז זה היוטיוב החדש שלי, פעם ראשונה. אז מי שרוצה לעבוד איתי, יש מצב אני אסכים, ויש מצב שלא, אני לא יודע. אוקיי, אז תנו לייק כבר, תירשמו לערוץ שלי, אני בבקשה, תנו סאב גם לסרטון הזה, אני בבקשה, אני מבקש. שרוצה מישהו רוצה לתמוך בי, שרוצה לתמוך בי, אז בכיף, ומי שלא, הפסד שלו. אני אעשה בערוץ שלי הרבה משחקים. טוב, אז נתחיל עוד מעט. כאילו נתחיל את הפרקים עוד מעט, אני אעלה אותם, תראו השעה 2 בלילה, אין לי כל הזאת כלום. טוב, אז זה התוכנית צילום, כמו אתם רואים, תורידו אותה אם אתם רוצים, תעשו את הסרטון. טוב. ועוד משהו, כל סרטון אני אעשה משהו כמו בערך 12 או 15 דקות, אני לא בטוח. טוב, אז זה ההתחלה שלי. טוב, אז יאללה ביי חברים, ותנו סאב, לייק, סאבסקרייב. אני אוהב להגיד את זה פשוט, אבל אני גם אגיד את זה בסרטונים תמיד. אז כאן לידור PC, לייק, סאבסקרייב, יאללה ביי.